כאשר צולם הסרטון הזה שבו נראה לכאורה סעיד מטר, תושב נחף, מציג בגאווה את הנשק שלו ואף יורה מבעד לחלון הרכב בזמן נסיעה, הוא לא העלה בדעתו שיגיע יום ואותו הסרטון ממש יוביל להגשת כתב אישום נגדו. בתחילת חודש ינואר מצאו שוטרי תחנת מג'דל קרום את הנשק ביישוב נחף, אך על הנשק לא נמצאו טביעות אצבעות או ראיות אחרות שיקשרו אותו לאדם כלשהו. במשך חודש ניסו החוקרים למצוא קצה חוט שיוביל אותם אל בעל הנשק, או אז הם יתרו בטלפון הסלולרי של אחד הנחקרים את הסרטון המפליל. זאת הפעם הראשונה שמוגש כתב אישום בגין שימוש בנשק לא חוקי, והראיה היא סרטון המתעד את המעשה. 30 ימי חקירה מאומצים בשילוב אמצעים טכנולוגיים, חקירה חכמה, מצליחים בעצם לבסס כתב אישום כנגד אותו חשוד. מי שזיהה את הנאשם בסרטון שנתפס היו דווקא ההורים שלו, אך סנגורו מטיל ספק בזיהוי הזה וטוען לפגמים בחקירת המשטרה. אותו נאשם טען שזה לא הוא, גם חוות דעת מטעם הפרקליטות שהוגשה בתיק לא קובעת 100% שמדובר באותו נאשם, אלא דמות קרובה לדמות של הנאשם ברמה בינונית. כתב האישום הזה מגיע על רקע תופעה הולכת וגוברת בתקופה האחרונה, שבה גורמים עבריינים מפיצים בעילום שם סרטונים ברשת, ובהם הם נראים כשברשותם נשק לא חוקי, לעתים, כמו בסרטון הזה למשל, מצולם הנשק באופן מטריס במהלך נסיעה אחר ניידת משטרה. כעת מבקשים במשטרה להשתמש בסרטונים כאלה כחרב פיפיות נגד העבריינים עצמם, ובבית המשפט המחוזי בחיפה הוצג התקדים.